שיר לכבודו של עמית בן יגאל, לוחם סיירת גולני, גיבור ישראל, שהציל חיי אדם והיה מוכן למות בשביל החברים שלו, בשביל עם ישראל, וזו ההקרבה של הילד הזה. אז יחי אדוננו הזה, אני ממש מבקש, על כולם מתחנן, תעשו אותו באהבה גדולה, עם הרבה הרבה אהבה לילד הזה, לעמית שלי, שהוא הבן של הרבי מלובביץ', וגם אני הבן שלו, וכולנו, כל מי שנמצא פה בתוך האולם המדהים הזה, כולנו תכלס ילדים שלו, וזה אומר שכולנו משפחה אחת. אז אני ממש ממש מבקש ממכם, בהרבה אהבה, בואו נשיר בימי הזה. תזכרו איך זה מתחיל. יחי אדוננו,